אנחנו מסאנוס לונדונתי, חברה שמוציאה קבוצות נוער לחו"ל, למשחקי כדורגל ולשיפור האנגלית. זה בעצם מה שהחברה עושה. עם הניסיון והיכולת הארגון שלנו אנחנו מאמינים שבאמת אפשר גם לתרום לקהילה ולשמח ילדים שבאמת יש להם חיים לא פשוטים, ילדים מכל מיני ארגונים, ילדים נכים, ילדים ניוון שרירים, מחלות כרוניות, מחלות גנטיות, חולי סרטן, משפחות ארוסות. באמת אמרנו שאירוע כזה לא קורה כל יום, אז יש פה סך הכל 130 אנשים שהגיעו פה, ברובם ילדים, חלקם מתנדבים, אנשים טכניים, כי יש פה המון ילדים בכיסאות גלגלים, ובאמת ברוך השם שהצלחנו להוציא דבר כזה לפועל. תספר לנו קצת איך הילדים הגיבו שהם שמעו שהם הולכים למשחק, אני מניח שזה היה קצת כיף לראות את התחושות שלהם. כן, זה שווה הכל לראות את החיוך של ילד שהוא הולך למשחק כזה, הולך לראות שחקנים ממנצ'סטר, מברצלונה, בשבילם זה באמת הגשמת חלום, אז שווה הכל בשבילנו. מי הם יותר אוהדים הילדים, ספרד או איטליה? הילדים יותר אוהדים את ספרד. בן לוי. בן לוי. יש איזה נבחרת שאתה אוהד כאן בגמר? ספרד. ספר לי רגע, איך הרגשת שאמרו לך שאתה מגיע למשחק לראות את הנבחרת שאתה אוהב? תענוג. תענוג? בטור ירושלמי זה כיף מאוד שהיורו אצלנו בירושלים, וזה מאוד מאוד כיף. יש איזה כוכב שאתה אוהב מאוד מהנבחרת הספרדית? לא, אבל אני אוהב בכלל כדורגל, וזו חוויה עוצמתית שפעם אחת בחיים, ואנחנו שמחים להיות. מי את חושבת שהולך לנצח? ספרד. יש לך איזה כוכב שאת יותר אוהבת? את כל השחקנים, אני לא רוצה להעליב אף אחד מהם. עם מי אנחנו מדברים? נתי, נתי, מאיפה אתה מגיע אלינו? מקטמון. תגיד, איך הרגשת שאמרו לך שאתה מגיע למשחק הגמר? לא יודע, התרגשתי, אני לא הולך הרבה למשחקים. כן? כן. ואתה יודע מי משחק היום? איטליה ספרד. יש לך איזה קבוצה שאתה מעדיף שתנצח? איטליה. איטליה? יש לך איזה כוכב שם שאתה יותר אוהב אותו? נראה לי וראטי. לאור ההצלחה הגדולה בפרויקטים המיוחדים האלו, אנו עובדים בשיא המרץ על פרויקט גדול, חשוב ומיוחד במינו, הטסת 20 ילדים חולים ונכים למונדיאל, שיתקיים בברזיל ב-2014. לכל הילדים שהשתתפו בתוכנית יש שני דברים במשותף. אחד, חלום לטוס למונדיאל ולהיות חלק מאירוע הכדורגל הגדול בעולם, ושתיים, חיים מורכבים ולא פשוטים, שחלקם ילדים נכים, ילדים החולים במחלות כרוניות וגנטיות, חולי סרטן וילדים הבאים ממשפחות ארוסות. הפרויקט הינו גדול במיוחד ועלויותיו רבות, ולכן אנו פונים לחברות ולתורמים לעזור ולתרום להצלחת פרויקט מיוחד זה. חשוב לציין שעם הניסיון הארגוני שלנו והקשרים שיש לנו בברזיל, אנחנו נצליח לחסוך המון מההוצאות. פרויקט זה ייחודי ומיוחד, כיוון שכל הפעילות היא רק לטובת הילדים, ואין שום גורם המרוויח מפרויקט זה כלל.